הכל התחיל בנובמבר 2000, שחתמתי על הסכם עבודה עם החממה במשה שוהם, והצטרפתי למעשה למשה שוהם, למשהו שנקרא מזור רובוטיקה. ב1 לינואר 2001 הגענו למשרדי החממה, קיבלנו חדר, ולמעשה זה היה חדר ארון לגמרי, ומשה ומשפחת שוהם הגיעו לחדר עם סיד וציוד שיפוץ לחדר. אני זוכר פעם ראשונה שנפגשתי עם אלי, בעצם זה היה בשיחת טלפון. אחד הדברים באמת שקסמו לי, אני באמת אומר את זה, זה העניין של השיחה, הנעימה שהייתה והכל, כמה שזה נשמע קצת מוזר, אבל זה מה שתפס. ואלי, הוא צריך לשים לב שהוא בא ממקצוע, הוא בא מתפקיד מאוד גבוה ובכיר, באחת החברות, והצטרפנו ביחד, לא היה כלום, לא היה שום דבר. הקמנו את החברה ב-2001, אנחנו עוד סיידנו את האופן ספייס שהיה לנו בטכניון למטה, ובעצם ככה התחלנו, לא היה כלום. ולמעשה בינואר ניקינו וסידרנו משרד כדי שנתחיל לעבוד. ב1 לפברואר אני הגעתי שוב עם הכוס הזאת. הכוס הזאת קיבלתי לפני 40 שנה, כשסיימתי את הלימודים, קיבלתי את זה מאשתי טלי, ומאז היא איתי. היינו בחממה בנשר, כשבאתי בפעם הראשונה לפגוש מיזם של רובוטיקה, שעוד לא ברור היה לא במה הוא עוסק, רק היה ברור שיש טכנולוגיה ראשונית, ופגשתי שני אנשים חייכנים, ואני זוכר שכשנכנסתי לאוטו, צלצלתי לאשתי, אמרת, שמי, התאהבתי, צר לי להודיע לך, אני מאוהב. אלי הוא פשוט באמת ידו בכל ויד כל בו, בעולמות הטכנולוגיים, בעולמות הקליניים, ואני מרגיש שמהיום הראשון של מזור, הוא לא רק שהיה יד ימיני, אלא היה הקטר שלפניי, שסחב את שאר הרכבת. הימים הראשונים של מזור היו קצת כמו חוויה קיבוצית. עבדנו ביחד בסוג של דירת חדר, סלון וחדר קטן, אבל הימים הראשונים היו באמת ימים של עבודה מאוד אינטנסיבית, בסביבה מאוד מאוד צנועה ומצומצמת. קיבלנו FDA, שזה היה יחסית מהיר, ממש מדהים, אולי פחות מ4 שנים אחרי שאנחנו התחלנו את החברה. ואלי מטלפן אליי, אני הייתי בביקור באיזשהו מקום, הוא אומר לי, קיבלנו FDA, אמרתי לו, אתה בטוח? מה זה FDA? אנחנו יכולים עכשיו להתחיל למכור? הוא אומר לי, כן, קיבלנו אישור, ואנחנו יכולים להתחיל למכור. עכשיו, זה שקיבלנו את ה-FDA בהתחלה, זה לא בטוח שזה היה הכי טוב, כי אז ניסינו להתחיל למכור, ולא היינו מוכנים למה שנקרא פריים טיים. והיינו צריכים חזרה לחזור לשולחן הסרטוטים, ולבנות משהו חדש. המוצר הראשון שהשקנו היה הספיין אסיסט. הניתוחים הראשונים היו בשיבא ובקוריאה. לא היה ניתוח שאלי לא היה חלק ממנו. ואלה ניתוחים שיש בהם רמת מתח מאוד גבוהה, באמת חרדה וסטרס, ואלי נמצא שם עם כל הרצינות, עם מלוא תשומת הלב, הוא מצליח בכל העולם, לא משנה אם זה היה בגרמניה או בקוריאה או בשיבא או בהדסה, עם הרופאים הכי מורכבים אישיותית שהכרנו, לבנות מערכת של אמון והערכה, שהם סומכים עליו, הם סומכים עליו בניתוחים האלה. בשלב מסוים ניסינו לעשות, אני זוכר אחד המקרים שאלי נסע לקוריאה, כדי לעשות ניסוי, והוא הגיע לשם ושאלו אותו, יש לך את כל הציוד? כי הם לא רצו רק את הרובוט, הם רצו גם את כל המכשירים וכו', ולא היה לו. אז איכשהו הגיע לקוריאה הוא חזר חזרה, לא היה שום ניסוי ושום דבר. ב-2003 יצאנו מהחממה, אורי הצטרף בתחילת 2003. באמצע 2003 עברנו לקיסריה, לאשל 7, ולמעשה התחלנו להקים את החברה. הגעתי לחברה קטנה, היינו משהו כמו 15 איש לדעתי, באמת הרכב מופלא של אנשים בניצוחם של אלי, אורי ומשה. החברה הייתה חברה משפחית ומתוקה,
אורי היה שר החוץ, היה כל היום בנסיעות, בחול, ענייני כספים, רוד שואו כזה, ואלי היה שר הפנים. בעצם חברה של one man show. הוא ניהל את הפיתוח, שזה אומר חומרה ותוכנה וכמובן אפליקציות ואת השירות ואת התפעול ואת הייצור ואת ה-IT, וממש באמת ניהל כל עניין בבניין, אפשר לומר. והתחלנו לפתח את הספיין אסיסט, שזאת הייתה המערכת הראשונה כקומרשל. קיבלנו FDA מהר מאוד והתחלנו לנסות למכור את המערכת. והספיין אסיסט למעשה התחיל להיות מערכת שאפשר להתגאות בה ב-2006-2007, ואז הצטרפו קבוצת המכירות בארצות הברית, ואז הלחץ על החברה היה יותר גדול כדי להביא את המערכת באיכות הראויה. ב-2010 המערכת כבר הייתה יציבה. הגעתי לחברה ב-2003, וכבר היה סוג של, לפחות הרגשתי שיש איזשהו מוצר. נכנסנו ב-2004 למעבדה בקליבלנד קלינינג, אצל רופא מפורסם של איזי ליברמן, שעבד איתנו אחר כך לאורך השנים, להראות לו איך הדברים עובדים. מעבדת גופות ראשונה לדעתי, עם המוצר. ושום דבר לא עבד. איך שהדלקנו את התחנה, דבר ראשון, המחשב נשרף. ככה גילינו שבארצות הברית עובדים ב10 וולט ו60 הרץ ולא כמו בארץ 220. וניסינו לתפעל את זה במשך היום, הבנו שזה כבר לא יקרה ולא היה מה להראות. ושלחנו בערב לבית מלון, אמרנו לו, לא ישנים היום, אז מנסים לכתוב כל מה שאפשר מחדש עם הדאטה שקיבלנו, פשוט עבדנו כל הלילה. בסוף במדע ההיא הגענו למשהו שיכולנו להראות, ולפחות להראות שיש פוטנציאל והדברים יכולים להסתדר, אבל כן הבנו שמה שנראה פה עובד, יש עוד המון עבודה והדרך עוד ארוכה. ראינו לנכון שצריך לעשות איזושהי רוויזיה למערכת הזאת, שינוי פנים. ואז פיתחנו את הרנסנס. את הרנסנס פיתחנו בשנתיים, וב-2012 השקנו את הרנסנס. הרנסנס זה בעצם אבולוציה של הספיין אסיסט, כי בגדול זה אותו מוצר, רק שהוא עטוף בצורה אחרת והוא גרסה משופרת. אבל הוא עם מודל עסקי אחר לחלוטין. וזו הדרמה. הדרמה הייתה בעצם שפיתחנו מערכת חדשה, פתחנו מחדש את הפעילות בארצות הברית, והשקנו את הרנסנס. אחת מהנקודות המעניינות בלייפטיים של מזור, במסע של מזור היה לנו עם הפלטפורמה של הרנסנס. עשינו כל מיני דברים בתחום המוח שהיה מאוד מעניין. היה לי את הפריבילגיה גם להוביל שם את הפתרונות שלנו ולתמוך באופן אישי בעשרות ראשונות של קייסים מאוד מעניינים. עשינו ביופסיות, עשינו DBSים, מי שלא יודע מה זה DBS, Deep Brain Stimulation, זה ניתוח שהוא פלא. בעצם שמים אלקטרודה, משתילים אלקטרודה או 2 למקום מאוד מאוד מדויק בעומק המוח, מפעילים אותה, והיא מיידית עוזרת לטרמורים, לרעידות, לכל מיני כאלה. למה זה פלא? כי עושים את הניתוח הזה כשהחולים ערים. והרבה פעמים נותנים להם לעשות איזשהו משהו מוטורי, לנגן במשהו, לקרוא ספר, לשתות כוס מים, ורואים את הקושי שלהם המאוד מאוד ברור לעין. וברגע שמפעילים את המתג, את הסוויץ', פשוט בשנייה הכל נרגע, הנחת רווחה על הפנים שלהם, וזה מדהים לראות. זו תקופה שמאוד אהבתי, מאוד מעניינת, אני מקווה שנחזור אליה. Once upon a time, in a land so far away, there lived a group of people who liked to work all day. There was Ori, there was Ellie, and a scientist named Moshe. They made little robots, and they liked to say, Oi hey! אלי נמצא בכל מקום, הוא נמצא בניתוחים, הוא נמצא במפעל בשוויץ של המנועים, הוא נמצא מקים את חדרי ההרכבות והקיולים בישראל, והוא מקים תחתיו צוותים שהופכים להיות מקצוענים ורוכשים מקצועות שעד אז לדעתי חוץ מתעשיית אולי רפאל או הטילים בישראל לא היו בארץ. ואלי באמת במיומנות ובמקצוענות ובמסירות מקים מערך שלם שמאפשר את הדור החדש של הרובוטים בעמוד שדרה.
הייתה לנו בעיה מאוד גדולה לצלם עם מה שנקרא AP ולטרל. אתה מצלם AP, זה בסדר, שאתה מצלם לטרל, חצי מהגוף, מכיוון שהוא לא נמצא בין המצלמה ובין הדטקטור, אז חצי הוא נשרף, כאילו שאתה מצלם מול השמש ולא רואים אותו. ואז ניסינו לעשות כל מיני רעיונות, ואז אלי בא עם איזשהו רעיון פשוט, אמר, תשמע, בואו, למה שלא נצלם אובליק? זאת אומרת, במקום לצלם לגמרי מהצד, בואו נצלם ככה אובליק, ואז אנחנו לא נהיה עם חשיפת יתר בכל מקרה. ובאמת, הרעיון הפשוט הזה המשיך עד היום. זה אחד הדברים שאלי תרם, אני אומר עוד פעם, יש אלפי מקרים כאלה שתרומה קטנה כזאת היא פשוט הזיזה את הפרויקט קדימה. אחרי ששחררנו את הפלטפורמה של הרנסנס, והיא כבר הייתה איתנו איזו תקופה, אלי כמו אלי כמובן מיד דחף לדבר הבא, עברנו לקונספט אחר של רובוט סריאלי. התחלנו לעבוד על המזור X, היינו באיזה בניין פה ליד, היינו בחצי הקומה, החברה פתחה עוד איזשהו אזור בצד השני של הקומה, הוא היה נעול בקוד, שרק חלק מהעובדים ידעו את הקוד שלו כדי להיכנס לשם. התחלנו לעבוד בצורה מחתרתית על המזור X, 4-5 שנים, משהו כזה, שהסתיים בהשקה הכי גדולה שהייתה למזור, מן הסתם, לפני הימים שלנו עם מטרוניק, ממש גדולה. הטיסו קרוב ל100 איש לאורלנדו, היה השקה רצינית בסטייל אמריקאי, שם השקנו את המזור X, זה היה לפני הסטלט אדישן, לפני ההרפתקה שלנו עם הנביגציה ועם מטרוניק. ב-2016, שעשינו את ההשקה של המזור X, אז נסענו כל החברה לאורלנדו, טיול חברה, ובקצה של הדבר הזה היה אירוע השקה בניו יורק, עם כל ה-investment bankers שבאו להשקיע, שם חשפנו את המזור X. אז כמובן שלחו צוות חלוץ, אני ולאון נסענו ביחד, לגרום לכך שהמערכת תעבוד, ופרקנו אותה בניו יורק, נסענו אותה ברחוב, והעלינו אותה במעלית, ונכנסנו אותה לחדר, אני ולאון חלקנו חדר באיזה מלון, והמערכת כמובן לא עבדה, אז היינו צריכים לפרק אותה לגרומים ולהרכיב אותה מחדש, שמנו כזה do not disturb על הדלת, כדי שלא יחשבו שאנחנו בונים איזושהי פצצה, והרכבנו והכל, והמערכת עבדה בערך, הצלחנו לגרום לה לעבוד עבור הדמו. מה שקרה אחרי זה שהיה גם אירוע של סגירה של המסחר בוול סטריט, והתוכנית היה שהרובוט הוא זה שילחץ על הכפתור שבעצם עוצר את המסחר. הבעיה היא שהרובוט לא עבד, המעבר לא עשה לו טוב והרובוט לא עבד, וכבר היה ברור שזה כבר לא הולך לקרות, ושהגיע שעת השין ובעצם היה צריך לסגור את המסחר, פתאום הרובוט התעורר לחיים, הרובוט עשה ככה, לחץ על הכפתור, ושנייה אחרי זה הוא מת. תהליך הרכישה, אפשר להגיד שהוא התחיל ב-2012, חברה הייתה במשבר. ניסינו לחשוב על העתיד של מזור, מה אנחנו נגדיר כהצלחה בעוד 5 שנים. כשהגדרנו הצלחה, לא חשבנו על מושגים של אקזיט. הגענו למסקנה שאנחנו חייבים תוך 5 שנים לייצר שיתוף פעולה עם שחקן שיעיץ את ההטמעה של המערכות שלנו בשוק האמריקאי, או בשוק העולמי. והדבר הזה בעצם הוביל לזה שב-2017 לדעתי, או 16, אני לא זוכר בדיוק מתי זה היה, חתמנו על הסכם ההפצה עם מטרוניק, בהמשך הפך להיות גם הסכם הרכישה. כל הקונספט של pre-operative planning, של תכנון מקדים לפני הניתוח, בעצם היינו הראשונים שהביאו את זה לשוק, והתפתח לכיוון אפליקציה שקראנו לה אקסליין. אקסליין בעצם אפליקציה מתקדמת, שיודעת לקחת את כל העמוד שדרה בתלת מימד, ולעבוד עליו, לעשות עליו כל מיני סימולציות. בסוף מה שקרה זה שהרבה מאוד אלמנטים של האקסליין מצאו את עצמם כחלקים, כקומפוננטות בתוך השחרורים השונים לאורך הרודמאפ, תחת הכותרת של Advanced Planning. בין 2007 ל-2012 הייתה לנו גישה שאנחנו צריכים לפתח עוד דברים כדי להשלים את המערכת. אז ניסינו לפתח משהו ייחודי שקראו לזה גוליף. פתחנו למעשה בורג, פיתחנו פרוצדורה למעשה, כולל תשתלים. אני זוכר את אחד הניתוחים הראשונים שתמכתי לבד בגוליף, פתאום נפל לי האסימון, הבנתי בעצם את הגאונות שבפרוצדורה הזאת. סיימנו לניתוח ב-45 דקות, קיבוע של 2 חוליות, חתכים מינימליים, והכי חשוב, עשינו את זה בעזרת הרובוט ואי אפשר היה לבצע את זה בדרך אחרת. קיבלנו CE, ב-FDA נעצרנו ואז גם היינו במצב פיננסי לא משהו, והחלטנו לעצור את הפרויקט. פיתחנו את מה שנקרא, קראנו לו ארקיט, זו מכונה שיודעת לקחת את ה-custom plan שלנו, ולכופף רוד בדיוק מותאם לתכנון הספציפי של המטופל.
הדבר הזה הגיע כמעט לשלבים של הגשה רגולטורית, והחלטנו לא להמשיך איתו, כל מיני סיבות. ואני זוכר שבשלב מסוים הייתי צריך לקייל את הרורדים לפי החומר והקוטר שלהם, והשתמשתי בכמה עשרות רורדים, הייתה לידי ככה ערימה של רורדים מכופפים, ואלי אמר, טוב, זה עלה רק $15,000. אז אני מקווה שלא בגלל זה הפרויקט לא המשיך. כדי להשלים את זה גם פיתחנו מערכת שתלים שלמה שקראו לזה אמרלד, ולזה כן קיבלנו FDA, אבל החלטנו לעצור את הפרויקט הזה, ובעיקר מסיבות פיננסיות. בנוסף רצינו להוסיף עוד פיצ'ר לרנסנס, ופיתחנו את ה-C-Insight. C-Insight בעצם לקחת את ה-CRM שאנחנו משתמשים בו עד היום בתמונות דו-ממדיות של X-Ray, לעשות איתו איזשהו צילום מתמשך, ממספיק זוויות, ולייצר ממנו בעצם ווליום תלת-ממדי, תחליף ל-CT או OR. זה עבד יפה מבחינה טכנית, גם מזה החלטנו לרדת, מכל מיני סיבות יותר ביזנסיות. זהו, ב-2018, ספטמבר 18, נחתם הסכם הפגישה של מטרוניק עם מזור, ובדצמבר 2018 היה הקלוזינג, ושם מזור הפכה להיות מטרוניק. הצטרפתי למזור בסוף 2012, ממש עם סגירת ההסכם עם מטרוניק, עזבתי את התפקיד שלי ביחד עם אלי, להקים את ה-Advanced Technologies, את מחלקת Advanced Technologies, במטרה לעבוד על הפרויקט הבא של מזור רובוטיקה, על המוצר הבא. בשנת 2016, בזאת אחרי חתימת ההסכם עם מטרוניק, והגענו עם איזה רעיון לרובוט שכלל כבר אז 3 זרועות. הקונספטים הראשונים היו, בוא נגיד, מאוד מאוד שונים ממה שנראה בסוף ה-IQ, וקיבלנו את האישור של ההנהלה בעצם להתחיל את הפרויקט. בסביבות 2017 עבדנו מתוך הממד של קומה 2, השחם 7, תקופה מאוד מעניינת ונחמדה. עם הרכישה של מטרוניק, ועשינו פיבוט לכיוון הספיין, וקיבלנו איזו רוח גבית, והתחלנו, וגם שינוי של השם כמובן, זה הפך להיות מג'יק. ב-2018 עברנו גם למשרד אחר, ממש מחוץ למזור, כי במילים עדינות גירשו אותנו החוצה. הפרוטוטייפ הראשון, כ-IQ1, היה מוכן כבר בתחילת 2020, ובמרץ 2020 היה אמור להגיע עומר, מנכ"ל מטרוניק, לביקור, וממש לראות דמו בלייב של האירוע הזה. ושבוע לפני שהוא היה אמור להגיע, פרצה לה הקורונה ונסגרו השמיים, ונאלצנו לעשות את כל הדמו הזה בזום. ולמרות זאת, המסר עבר, וזה גרר אחריו סדרת מפגשים בימי שישי בבוקר, שאנחנו מוצאים את עצמנו, אני, אלי ועוד 2-3 מהנדסים, קמים בכל יום שישי באיזה 5 בבוקר כדי לעלות לשיחת זום עם עומר שנמצא בקליפורניה, ועם הנכדה שלו שמסתובבת שם אפילו כמה פעמים. בשנת 2021 בעצם אנחנו השלמנו את הבנייה השנייה של IQ2. היה קצב מטורף, היה לנו לוחות זמנים מטורפים, היה לנו כבר מעבדה קבועה שהיינו צריכים לבצע במיניאפוליס. סיימנו להרכיב את המערכת במשרד, פחות או יותר הספקנו להדליק אותה, לראות שהיא חיה, הכנסנו אותה לארגזים ושלחנו אותה למיניאפוליס, כאשר התוכנית הייתה בערך 3 שבועות של הקמה של המערכת, שם הכל השתבש. העבודה הייתה מסביב לשעון, כולנו התפרקנו, אנשים איבדו במשקל, אנשים היו להם כל מיני תופעות גופניות מושונות. הבן אדם היחידי שהיה יציב פה בכל התהליך זה היה אלי, שהיה עומד שם כסלע איתן. ביום שהיה צריכים הרופאים להגיע, המערכת באמת עמדה, והצגנו אותה, ובאמת התקבלה בצורה מאוד טובה על ידי כל הרופאים וההנהלה הבכירה של מטרוניק. אלי בעצם היה הסלע היציב של כל הדבר הזה, ומתוקף האמונה שלו, אכן המשימה גם הצליחה. כשאני הגעתי למג'יק, זה היה ממש אחרי הרכישה, מזור היו הצלחה גדולה, ומג'יק היה הדבר הטוב הבא. אלי בנה לנו כמו ארגז חול כזה של יצירתיות וחדשנות, שהיה אפשר לעשות בו הכל. הוא כיוון הכי גבוה ויצאנו לדרך. עשינו המון דברים יפים על הדרך, ועכשיו אנחנו ניצבים באיזשהו צומת דרכים, כשנראה לי חשוב בסיטואציה הזאת לזכור שהתפקיד של מג'יק אף פעם לא היה להשיק מוצר. אנחנו היינו מעבדה, אנחנו המצאנו רעיונות, עשינו דברים יפים,
ומה שחשוב זה שהזרעים האלה שזרענו התפזרו עכשיו ברוח וינבטו פה קרוב או במקומות רחוקים, זה לא באמת חשוב. העיקר שעשינו טוב ושנמשיך לעשות טוב. נכון, אלי? אלי, המשרד שלו והוא זה הכתובת לחדשנות. אם יש לי איזשהו רעיון, אני ישר יורד לקומה 0, עובר במסדרון, מסתכל ככה על הקיר זכוכית, אם הוא שם, דופק בדלת, נכנס, הוא תמיד יודע לתת את ההנחיה הנכונה, את ההכוונה הנכונה, גם אם זה לא משהו שמוסכם על כולם. למג'יק, ולי באופן אישי, אלי הוא הרוח של החדשנות והאינובציה שדוחפת ברמה הטכנולוגית. אני אספר על אירועי הכנת קפה וכניסה לחדר של האלגוריתמיקה. פעם בתקופה הוא היה ניגש אלינו עם הכוס קפה של הבוקר, וזורק עלינו שאלה טכנולוגית קשה שאין לה פתרון בתעשייה, לפעמים מצייר איזה שרבוט על הלוח, ולפעמים גם נשאר לכמה רעיונות ראשוניים, ואז משאיר אותנו עם זה, ובאותם ימים היה ימים פוריים כאלה, שלפעמים היינו יוצאים עם כמה פטנטים ורעיונות ליישום אחר כך ב-IQ. היינו מחכים ומצפים לימי קפה האלה, שהוא היה רק מכין קפה וחוזר לחדר שלו, זה היה הרבה פחות כיף. הנקודה שכולם רואים, אני מאמין, זה היכולת חשיבה והבנה של העתיד בתחום הרובוטיקה הרפואית, ואת זה כמובן ניתן לראות ובגדול במערכות השונות, ובעיקר במערכת IQ. וזה הזמן שלי לסיים. בקשר לפרישה, אלי הכין אותנו טוב. זה היינו תקופה שהוא מתכנן לפרוש, היו על זה כל מיני בדיחות. בשנה-שנתיים האחרונות שאני ואלי בעצם היינו באותו סטאפ של הפיתוח הגלובלי, כשהתחלנו את הפגישות האלה, הוא הציג את עצמו לשאר, והוא שם בשקף שלו תמונה של יחטה. אלי, אני חושב, הוא אחד מהאנשים הבודדים פה בארץ, שלקח מרעיון, לאורך כל הדרך הארוכה הזאת, של בנייה של מערכת, של ניסוי חיות, של אנשים, FDA, מחירות, ייצור, קו ייצור, שזה כל התהליך, מההתחלה ועד הסוף של הרעיון, עד להביא אותו בסופו של דבר לתוך השוק. ואלי, אני חושב שאתה לא יכול לשמור את הידע הזה רק בשביל עצמך, אתה חייב להמשיך נקרא לזה, לפזר את זה בין כל העם. זו הייתה חוויה מאוד מיוחדת לעבוד עם אלי, ואני מאחלת לעצמי בהמשך מנהלים מסוגו, ואני אתגעגע לעבוד איתו. אלי הולך עכשיו לפרק הבא בחייו ומחליט שהוא מקים מיזם חדש, קורא לי, אני איתו באש ובמים. אלי משאיר פה לגאסי מאוד משמעותי של עשייה, להתרכז בלהביא ערך, לא משנה מה הקשיים בדרך. להתגבר עליהם, להמשיך הלאה. אני מרשה לך לצאת לגמלאות, אתה לא יכול אבל להוציא לגמלאות את מה שנתת פה למקום הזה. אלי, אחד הדברים הכי מעוררי השראה בו זה שהוא פשוט איש של חזון. אתה שם אותו בתוך חלל ריק, ופשוט רעיונות מתחילים לצוץ שם. תודה רבה. Produces more robotic geniuses per square meter, and even Silicon Valley. Apparently there lives a legend whose name goes by Eli Zahavi. What Eli I'm known to do is A, build robots that blow your mind, and B, Eli always tells you the truth, sometimes gently, sometimes brutally, and sometimes hilariously, all in the same sentence. Legend has it, and I think somebody made this up, but it's good fun, so I'll call it out here, that one engineer was having a hard time getting a robot to be stable. And so Eli walked up to this engineer and said, if this robot falls over again, I'm naming it after you. And another time, I think there was a team that kept saying, I find this impossible, I'm finding this impossible. Eli politely goes to them and says, even if you think it's technically impossible, please find a way to remove the letters I am from impossible, right? And sure enough, under Eli's watch, impossible did become routine. And students under him became founders, and ultimately prototypes actually became products that have changed lives. Finally, Eli, I know you've decided to retire. So, Mazal Tov Al Aha Prisha Eli. I think I butchered it.
but I'll try it again. Mazal Tov, Ahal Prisha Eli. And what rumor has it also is that he's finally going to fix the one robot that has always failed to conquer. And that his wife has been asking about for about 15 plus years. So best of luck fixing that one robot that I know has been your Achilles heel. But on a more serious note, enjoy the sunset, enjoy the seas and everything in between. Happy retirement. Take care. Bye now.